רבנו אומר שאחד הבירורים האחרונים של הדור שלנו זה נקרא בירור המדמה. בירור המדמה, המדמה זה למעשה שאנחנו חושבים, מרגישים, חווים שהעולם הזה הוא העיקר, האמונה, הקדוש ברוך הוא, נכון, הוא לא, הוא קיים, הוא נמצא בתמונה, אבל מצד ההרגשה הפנימית שלנו זה מאוד מאוד רחוק מאיתנו. לכן אנחנו רואים שגם אם אדם שומר תורה ומצוות והוא מאמין, אבל באמת הוא חווה, אכפת לו, מרגיש, חושב על ענייני העולם הזה הרבה הרבה יותר מאשר על העניינים רוחניים. אומר רבנו, מה השורש של הדבר? השורש של הדבר זה המדמה. זה נקרא המדמה. המדמה זה רוח שנושבת בתוכנו, עושה מהעולם הזה עיקר, ומכל ענייני האמונה התפל. עכשיו, אומר רבנו, זה היה השיחה האחרונה שרבנו אמר בחייו. מה לעשות לברר את המדמה? ובאמת, מאוד מאוד קשה לברר את זה. כי באמת העולם הזה נראה כל כך אמיתי, כל כך מציאותי. ואילו הרוחניות, האמונה, העולם הבא נראה כל כך רחוק מאיתנו. הוא באמת צריך איזון נכון בין שני הדברים. ואיך מגיעים לזה? איך אנחנו יכולים לעסוק בזה שנרגיש בתוכנו את החשיבות של הרוחניות, של האמונה? רבנו אומר שאין עצה ואין תבונה רק על ידי התקרבות לצדיק אמיתי. רק צדיקים אמיתיים, צדיקים מאוד גדולים, שהם בעצמם ביררו את המדמה, על ידי זה אנחנו יכולים לברר את המדמה בתוכנו. אי אפשר להתגבר על עוצמת העולם הזה, והרגש של העולם הזה, אי אפשר להתגבר על זה רק על ידי התקרבות לצדיקים אמיתיים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.